שלומי! נו שקט שם, מה יהיה? טוב, רחבה מלאך בתלם. שלומי! מי זה מדבר עכשיו לכל הרוחות? טוב, חכה רגע, יש לי רעיון. אמרתי לך, הטריק עם המחטט תמיד עובד. אז מה איתך כפרה? יש זמן, דבר. הגיע הזמן לקום לבית ספר. וואי, איזה לא נעים. וואי, אין מצב שאני משתל שוב. כבר השתלתי פעמיים, איזה פדיחה, איזה לא נעים. בטח כולם מורים לעצמם בראש. מי זה המוזר הזה שמשתל פה כבר פעמיים? דנה, פה. משה, כאן. לינוי, כאן. מתן, פה! שלומי. נוכח! מי אתה חושב שאתה, שלומי? אתה משיק או מזרח? יאללה שלומי, בוא מהר, יש עוד דקה לשיעור. עשית שיעורים? מה? היה שיעורים? כן. היא לא אמרה! היא אמרה. וואי, יש עוד דקה לשיעור, מאיפה אני אשלים עכשיו?